אבל צריכים לדעת, אין יהודי לא מאמין. אל תאמין למי שאומר לך שהוא לא מאמין. שקר, הוא דובר. האמונה מונחת בליבו, אם הוא יהודי, אני לא יודע, אולי הוא גוי. אבל אם הוא יהודי, אין דבר כזה שאין לו אמונה. יהודי ללא אמונה לא יכול לחיות. זה מפעם בקרבו. זה ניצוץ אלוקי שנמצא בתוכו, שאי אפשר להוציא אותו. כולם מאמינים. אנחנו מאמינים בני מאמינים. ויאמן העם. משה רבנו חשב במצרים, אמר לקדוש ברוך הוא, הן לא יאמינו לי. הגמרא מסכת שבת אומרת שהקדוש ברוך הוא כעס עליו על זה. אמר לו, אתה אומר על הבנים שלי לא יאמינו? הם יאמינו. כמו שכתוב, יאמן העם. ואתה אין סופך להאמין. פחד אימים. אתה אין סופך להאמין שמשה רבנו ייקע בסלע במקום לדבר על הסלע. נורא והיום. רבותיי, צריכים לדעת שכל ישראל הם מאמינים. ועוד פעם אני אומר, מי שאומר לך שהוא לא מאמין, אל תאמין לו. הוא מאמין, רק הוא מנסה לקבור את האמונה שלו, לחסות אותה. הוא מנסה להעלים אותה. למה? כי לא נוח לו להאמין. כי הוא רוצה לחיות חיי הפקר. חז"ל אומרים, תקשיבו למילים הבאות, מבהים. לא עבדו ישראל בעגל, לעגל, אלא כדי להתיר להם עריות בפרסיה. זאת אומרת, רבותיי, אדם מסוגל לעבוד עבודה זרה, כדי לשבור לעצמו את האמונה, להזיז אותה הצידה, ואז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. זאת אומרת, אני בר מינה, אדם יכול לעשות את הפעולה הכי קיצונית נגד הבורא, כדי להתיר לעצמו את האיסורים הכי גדולים בתורה, כדי לשבור את המצפון, מה שנקרא. לשבור את המצפון. הוא יעבוד לעגל, והנה עכשיו, וואלה, הנה, הוא עבד לעגל, אז מה, אתה רוצה לשבור שבת? עזב, הראיות, עזוב. הוא כפר בדיבה הראשונה, אנוכי השם אלוהיך שרציתי חמץ מצרים. לא לך אלוהים אחרים על פניי.